חלק גאים. האם יש הקבלה בין הנצח שנובע מהתפארת שהוא בינה דגוף לבין החסד שנובע מהבינה הכללית? בין הנצח שהוא בינה דגוף. שהוא נובע מהתפארת שהיא הבינה דגוף לבין החסד שנובע מהבינה הכללית. ודאי שיש הבדל ביניהם. ודאי שיש הבדל ביניהם. שאלתי אם יש יחס שוויוני ביניהם. לא על הבדל, אני שואל דווקא על השוויון ביניהם, יש שוויון ביניהם. כן, יש יחס שוויוני ביניהם. כי החסד הוא בחינה ראשונה דגוף. והנצח הוא גם בחינה ראשונה של גוף. של גוף מצד התפארת. ולכן יש שוויון ביניהם. אבל זה שיש נקודה שוויונית ביניהם, זה לא אומר שהכל שווה ביניהם. לעתים כל הזירן בין נקרא חסד. לעתים הוא נקרא נצח. גם נצח אנחנו יודעים שזה בחינת השמיים, האידאה של האדם. זה נקרא מעלה. הבחינות מתחלקות לחסד וגבורה, ימין ושמאל. תפארת קדימה, נצח למעלה, הוד למטה. ויסוד אחורה. יוצא נצח הוא למעלה, מבחינת הביטחון באידאה של האדם. וכנגד זה גם אנחנו רואים שהחסד הוא למעלה מדעתו של אדם, הוא למעלה מבחינת האדם, כי הוא נובע מהבינה. והוא באמת שייך במקורו לבינה. והוא המייצג את הגר, מייצג את הגר בזת, בגוף. ומצד זה שניהם הם נקראים למעלה. גם החסד שהוא נמצא בבינה, במקורו.